I get so caught up in the middle, thinking of drowning in this blue. אז מה זה הלופים? אתם זוכרים על זה כשמנענו לרוץ, נכון? יאללה, קדימה, לא רוץ, רוצו! רוצו, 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 חברים, קדימה, בכישורית! למה רוצו, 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 ירוק! ירוק! שם, שם, שם! If it gets too dark, I'll be your light. אני אחפצו את הצבע שלכם. הראשון שלכם זה של נקודה. If it gets too dark, I'll be